תראי שנייה, שנייה, אני אבדוק את זה. למה? רק הבית ואז... 1, 2, 3, and... הרבה ילדים שאלו אותי כזה ככה במסדרונות, שמעו על הפרויקט, ילדים מכיתות ו' ד' אם יש גם פרויקט להם, מה הולך להיות שנה הבאה, כאילו זה משהו שמאוד מעניין כזה את הבית ספר ולא רק את כיתות ג'. אז הלוואי שלי בתור ילד בבית ספר היה גם פרויקט כזה, זה היה, אני חושב שזה חוויה מאוד נחמדה.